אבל התוכניות כבר מוכנות, ואני משוכנע שעד למועד כניסתכם לבית החדש, בניית הבריכה תושלם. ברוכים הבאים לבריכת קרקום. אני מבקש לא לתת לילדים להיכנס לעמוקים. אסור לקפוץ ואסור להתיז מים. היישוב קרקום חוגג 20 שנה. יישוב איזה יישוב? קרקום, איפה זה נמצא? קרקום. איפה זה קרקום? מה זה קרקום? איך אוכלים את זה? קרקום? קרקום? אין לי מושג. יישוב קרקום, אתה מכיר? בטח. מעל כנרת, נוף מדהים, אנשים מדהימים. יש להם חג עכשיו, אני חושב שהם חוגגים 20 שנה ליישוב, לא? לא גדול, קומפקטי כזה, אני חושב כמה, 150-160 משפחות, מקום מדהים. מהו עבורי היישוב קרקום? בית, מה? קודם כל בית. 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 בית הכי בטוח, אני חושבת. זה מקום נפלא. זה אני. החיים, הכל. מקום שבליבנו,